מה קורה יוטיוב? כאן עידו, והיום אני בסרטון חדש של בליץ סורווייבל גיימס. אז אני עם אוזניות חדשות, מקלדת חדשה, פד חדש, וכן, אני חושב שיהיה טוב. עכשיו אנחנו משחקים בליץ סורווייבל גיימס טים. פשוט אין לי כל כך מה לעלות, אז זה מה שעשיתי פשוט. עשיתי כבר 2 פרקים של סקאי וורס, עשיתי 2 פרקים של פרק אחד של בליץ, זה הפרק השני, ואין לי כל כך מה לעלות. אז וואו, נייט איי איקס, וואו, לקחנו את זה. טוב, אז יש לי החלטים. וואו, מה זה? יש לי נוקבק. טוב, נעבוד עליו כזה. לא מאמין. טוב, אז חשבתי שאני פה למים, ואני מקווה שאתם שומעים אותי טוב. האמת שלא הגברתי את המוזיקה, אני אגביר אותה במשחק הבא. אני לא יודע מה אתם שומעים כרגע חוץ מאותי. אז אני חושב שנעשה כמה משחקים, כי אני אוהב לקחת סיכונים במשחקים ולתקוף אנשים, בגלל זה רוב המשחקים שלי הם קצרים. וכן, זו טקסטורה של יוטיובר או יוטיוברית שאני מאוד אוהב את הטקסטורה הזאת. אוקיי. אז כן, אנחנו משחקים סליים וי. לפני כמה ימים קניתי את הקיט הזה, ועוד לא הספקתי לשדרג אותו כי אני הייתי עסוק בצלם הרבה דברים. הנה. אחי. מה אתה עושה? טוב, אז בואו נלך אחריו, נראה לי הוא יודע מה הוא עושה, ואני מקווה שיהיה פרק טוב. אז אני מאוד אוהב את המוד 1.7 אנימיישן ל-1.8. אז כן, המקלדת הזאת, אני צריך לסדר בה כמה דברים, לפעמים פשוט נלחצים בכפתורים, ויש משהו וואו. טוב, יאללה אחי, בוא נברח. יואו, טוב אתה. אחי, אולי תיתן לי משהו. אוקיי, ייי, טוב. אז לכולם בעצם יש דברים. אחי, וואו. רגע, איפה אתה? לא יפה, אל תברח לי. לא הולך לנו די טוב, אם יהיה לנו בואו זה בכלל יהיה מצוין. יכול להיות שעכשיו תשמעו אותי יותר טוב? מה? אוקיי, מה זה הדבר הזה? וואו. מה זה, רוח רפאים או משהו כזה? לא! יופי, זה אני על טים, איזה כיף לי. כמובן שאני עומד להפסיד. הנה, עכשיו אתם אמורים לשמוע אותי ממש מצוין. אז כן, אני מנסה לסדר את המיקרופון יואו, זה נתקע לי פשוט, זה משגע אותי, אני חייב לסדר את זה. אוקיי. טוב, אז אני חייב להתארגן עם איזה משהו טוב. איזה נשק סודי כזה. שיט! שום סיכוי שאתם הורגים אותי לפני הדף מאץ'. לא! הם ניצחו אותי עוד לפני הדף מאץ'. טוב, אני אעשה משחק חדש. טוב חברים, אז אנחנו באמת באיג'יפט. וכן, אז אני מקווה שיהיה לנו משחק טוב. אני עדיין לא מבין איך הטים שלי מת. נראה לי סליחה לרעש, אם שמעתם את זה בכלל. אז אני חושב
מי שהרג אותי הרג את הטים שלי כי היה להם את אותה קסדה כנראה. וכן, אני חייב להשיג דברים טובים. נראה לי שאני אקח קיט אחר. כן, אולי ניקח את יש לי מיטמאסטר VI בוא נראה. אז יש לי את המיטמאסטר, יש לי את הסליים ויש לי את הספל. נראה לי אני אקח מיטמאסטר. טוב. נראה לי ניקח את הצ'סט הזאת ונלך באיזי ככה ימינה. אני אמנע את האיזי, לא נורא. יכול להיות שפתאום יתברר לנו שהוא בכלל פרו. וואו, היא שלי! אני אעשה עליה טארגט. לא, זוז. אוקיי. מי בא עליי? מי? אתה בא עליי? וואה, נתקע בקקטוס. לא מוכן, רוצה משחק חוזר. אוקיי. אז אנחנו במפה סטונגארד, נראה לי, סטונגארד. טוב. וזאת מפה מאוד כיפית, ואני בלאג. אז כן. אני מקווה שיהיה לנו טים טוב. ושיהיה לנו משחק טוב נראה לי. אז כן, אם אתם פלאדין 9, בלייז 9, אבל משום מה קוראים לו הורס פייטר, לא נורא. וואו, GL, GG. טוב, בואו ניקח את זה. אני עכשיו אלך על הספל, נראה לי. כן, ספל. קיט. אני עם סטיב. לא נורא. גם סטיבים יכולים להיות טובים. אוקיי, הוא לא טוב. אני חותם לכם שהוא לא טוב. זוז גבר. טוב, אז אני רוצה להשיג אסיסט על כולם. אז אני נותן כמה מכות לכל בן אדם, וככה אני מקבל אסיסט. תראו אותו. אני יודע, אני מכיר אנשים כאלו והוא משתוקק לפייט. זה בן אדם של פייטים וקפוצ'ונים. אני יכול לומר לכם. הנה תראו, כבר הטים שלי מת. ובו. אוקיי, אז אני רואה שיש פה אנשים עם קיטים טובים. כי אם... זה מה זה, נראה לי. כי אם אנשים מתים ישר שיש קיטים, זה אומר שאנשים השיגו קיטים טובים. או שזה סתם פוקס. צירוף מקרים. יש לו איירון סורד? או שזה פאקינג רק אני? באמת? למה עליי? למה טארגט אחי? לא יפה. אני מכבד את זה שאתה רוצה קיל, אבל what the fuck נתקעה לי המקלדת.
וכך נגמר עבורנו עם מקלדת גרועה. אז מקווה שנהנתם, ויאללה ביי.